שאנחנו עושים זכר להקל. השאיפה שלנו זה לקיים את המצוות של הציבור, לעשות תשובה של הציבור. והמצווה הראשונה של עם ישראל שנכנס לארץ ישראל, שמצווה ציבורית, לא רק מצווה אישית פרטית. המצווה הראשונה עלינו שמוטלת עלינו זה להעמיד מלך, לעשות מלך. אז אם כן, זה מאוד מאוד חשוב, המצווה הזאת, המצווה הכללית ביותר, שמלך ישראל, שום תשים עליך המלך, זה הפסוק, שום לאלה, כתוב בזוהר הקדוש, שום לאלה, קודם צריך לשים את הקודש ברוך עלינו, מלך למעלה, והידי ששמים אותו מלך למעלה, אז תשים, שום תשים, תשים לטאטה, אז מכוח זה שהקודש ברוך המלך שלנו למעלה, יש לנו כוח גם כן למנות מלך בשב אדם, דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלכה משיב, זו מצווה שמוטלת על הציבור, על כולנו.